אני אסיל, אסיל ג'ורן מג'לג'וליה, בת 21, עובדת כרגע בחנות קוסמטיקה וכלי בית במתחם ג'י בכפר סבא, מתעסקת בקולנוע ובאומנות בכללי. בתיכון למדתי בכפר הירוק, ששם הייתי במגמת קולנוע, 3 שנים, וכיתה י"ב ביימתי את הסרט הראשון, שהיה בערבית, שזה לא היה צפוי. גם אני לא ציפיתי שאני אשכרה אצליח להפיק סרט בערבית. זה שאין כל כך הרבה שחקנים ערבים בארץ, זה שאין כל כך הרבה יוצרים ערבים בארץ, שאני אוכל לבקש מהם עזרה, ייעוץ, כלשהו. אז זה לא היה קל. אמא שלי ממש ממש רצתה שאני אלמד בתיכון יהודי, כי היא רצתה שאני אהיה חזקה, כאילו שהעברית שלי תהיה מאוד חזקה, שאני אוכל להסתדר בהמשך של הלימודים באוניברסיטה, וזה באמת יקל עליי מאוד כשהגעתי למכללה, ובטוחה שגם יקל עליי מאוד כשאני אגיע ללימודי המשך לתואר ראשון. אבל כן, זה לא היה הכי קל בעולם, מן הסתם. אני חוזרת בכל זאת בסופו של כל יום לכפר שלי, לערבית, ללא העברית שאני רגילה לדבר בבית ספר. וזה לא היה לגמרי קליל וכיפי ואחלה. היו תקלות, אבל הצלחתי לעבור אותם. בסופו של דבר סיימתי את התיכון שם והיה לי לא רע. מה שלא ממש הסתדר זה לשמור על הקשר עם האנשים שלמדתי איתם בתיכון אחרי שהם התגייסו. זה היה קצת יותר קשה, כי בוא נגיד שהצבא לא בדיוק גרם להם לשמור על דעותיהם, ובוא נגיד שגם לדעתם חזרתי לכפר וזה שהפסקתי להתערבב יותר מדי עם יהודים, קצת מבחינתם, קצת נהייתי קיצונית. אני פשוט קוראת לזה, נהייתי יותר מודעת למצב הפוליטי בארץ, נהייתי יותר עירנית למה שקורה. נחשפתי ליותר דברים, פשוט למדתי יותר על ההיסטוריה, למדתי יותר על המצב הקיים בעזה, בשטחים, בארץ, וזה לא היה קל. זה לא היה קל להיות בקשר עם אנשים, ללמוד איתם יום-יום, 3 שנים, וחלק גם למדתי איתם במכללה, ואחרי המכללה גם התגייסו, וגם נאלצתי לנתק איתם קשר. וזה פשוט, זה להיות עם אנשים שכאילו, אתה יום-יום איתם, הם כמו משפחה בשבילך, ואז פתאום הם כבר לא שם.